אני רוצה להחזיר אתכם ליום הראשון, ליום הראשון של המיונים לקורס חובלים. בטח נראה מאוד רחוק. הלכתם ליום הראשון הזה בלי לדעת הרבה דברים. לא משנה כמה קראתם, לא משנה כמה גוגל עשיתם, לא משנה עם כמה אנשים דיברתם, או אם יש לכם בחיל הים קרובים או חברים, עדיין לא ידעתם איך זה באמת. והדבר שלא ידעתם הוא לא על הקורס, אלא על עצמכם. מי אתם, איך תעמדו בזה, כמה כוח נפשי יש לכם. ידעתם שיציבו לכם אתגרים יותר קשים, יותר מורכבים ממה ש 99.9% מהאנשים בגילכם יצטרכו להתמודד איתם. מה שלא ידעתם זה איך תעמדו בזה. ואני בטוח שביקשתם עצות ושאלתם אנשים מה המפתח, איך עוברים את אחד הקורסים הכי קשים, לא רק בישראל, אחד הקורסים הכי קשים והכי מאתגרים שיש בצבאות העולם. ומה שלא ידעתם אז, שזה נגמר בשתי מילים: לא לוותר. לכל אחד מאיתנו יש את הקצה שלו, את נקודת השבירה שלו. יש אנשים שזה קורה להם באמצע אימון, יש אנשים שזה קורה להם בלילה כשהם סוף סוף במיטה, אבל כל אחד מגיע לנקודה הזאת. רק לא כל אחד עושה מה שאתם עשיתם. מסתכל פנימה ואומר לעצמו, אני לא מוותר, או אני לא מוותרת. אני לא יודע מה תעשו בהמשך השירות הצבאי שלכם, אני לא יודע מה תעשו בחיים שלכם, אני לא יודע עם מי תתחתנו או כמה ילדים יהיו לכם, אבל אני יודע עליכם דבר אחד: אתם האנשים שלא מוותרים. אתם האנשים שלא משנה איזה קושי עומד בפניהם, לא משנה כמה רחוק תצטרכו לקחת את הגוף שלכם ואת הנפש שלכם ואת היכולות שלכם, אתם לא תוותרו. זה הדבר שלא ידעתם ביום הראשון של הגיבוש, שיש בכם את הכוח הזה, שהוא חלק מכם. בקורס חובלים יש תמיד מישהו שאומר מה לעשות, יש פקודות, יש תוכנית אימונים, יש כל הזמן תחושה שמישהו אחר מנהל את כל דקה מהחיים שלכם. זה נראה ככה, אבל זה לא ככה. מפני שהדבר שבאמת ניהל את 28 החודשים האלה, מי שבאמת לקח את ההחלטות החשובות, זה הדבר שיש בכם, הגרעין הקשה בתוך כל אחד מכם שאמר, אני לא מוותר, אני לא חותם על הטופס, אני לא הולך למקום קל יותר, אני פה ואני ממשיך עד הסוף. אז הגעתם לסוף. זה היום. הגעתם אליו בזכות הדבר הזה שיש בכם, הכוח הזה. עכשיו, לא רק אתם יודעים שהוא שם, כל מי שיפגוש אתכם מהיום והלאה ידע את זה. כל מי שישרת אתכם, איתכם, כל מי שיהיה המפקד שלכם, כל מי שאתם תהיו המפקדים שלו, ידעו שאתם האנשים שאפשר לסמוך עליהם גם כשקשה. אתם האנשים שלא יוותרו, כמה, לא משנה כמה גדול יהיה האתגר. ההורים שלכם פה, המשפחות שלכם פה, אפילו הם לא ידעו את זה עליכם. הם האמינו בכם, אבל הם לא ידעו, אז עכשיו הם יודעים. הם יושבים פה ביציע ויודעים שהילדים והילדות שלהם הם חלק מקבוצת העילית של החברה הישראלית, הטופ של הטופ, הטובים ביותר, הקשוחים ביותר, האנשים שמדינה שלמה סומכת עליהם. אנחנו סומכים עליכם. אנחנו סומכים עליכם עם הדבר הכי חשוב שיכול להיות, עם שלומם וביטחונם של 9.5 מיליון בני אדם, עם הביטחון הלאומי שלנו ועם הילדים והנכדים שלנו, שאתם תהיו המפקדים שלהם. החל מהיום תפקידכם להגן עלינו, אבל גם תפקידה של המדינה להגן עליכם. אני שומע בימים האחרונים את התביעות להעמיד לדין חיילי צה"ל בעקבות מותה של שירין אבו אקלה. אני שומע את התביעות לשנות את הוראות הפתיחה באש שלנו. ישראל הביעה צער על מותה של העיתונאית. זו טרגדיה שקרתה באמצע תקרית שבה נורתה אש כבדה בידי טרוריסטים. צה"ל לעולם אינו יורה במכוון על חפים מפשע. אנחנו מחויבים לחופש העיתונות ולכללי פתיחה באש מהמחמירים בעולם. אבל שיהיה ברור,
אני לא אתן שיעמידו לדין לוחם בצה"ל שהגן על חייו מירי של טרוריסטים רק כדי שנקבל מחיאות כפיים בחו"ל. אף אחד לא יכתיב לנו הוראות פתיחה באש כשאנחנו נלחמים על חיינו. יש רק אדם אחד שקובע את הוראות הפתיחה באש של צה"ל, הוא יושב פה, הרמטכ"ל. ללוחמים שלנו יש גיבוי מלא מממשלת ישראל ומעם ישראל. הספינות והחיילים שלהם תפקדו יפליגו לא רק מול הרוח אלא גם מול כמה ממעגלי האיום הגרועים ביותר שידועים לנו, מול חופי לבנון שנשלטים בידי חיזבאללה, מול עזה, מול הים האדום שבו יש יותר ויותר נוכחות איראנית. אנחנו לא נקבל את הנוכחות הזו. אנחנו לא ניתן לאיראן ושלוחיה להפוך להיות שחקן מרכזי בזירה הימית שלנו. הם ינסו לדחוף אותנו לקצה, אבל שם אתם תהיו. והם יודעים שאתם יותר טובים מהם. יהיו פעמים שנבקש מכם להפליג רחוק ומסוכן למקומות שלא התפרסמו לעולם כדי לעצור סיכונים לביטחון הלאומי שלנו עוד לפני שהם יצאו לדרך. אלה יהיו אתגרים לא פשוטים, אבל אנחנו יודעים את מי אנחנו שולחים לשם. אנחנו שולחים את האנשים שלא משנה כמה קשה יהיה האתגר, הם לא יוותרו. אני רוצה לסיום להגיד מילה להורים שלכם. אני לא יודע איך עשיתם את זה, אבל עשיתם עבודה טובה. הילדים שלכם הם כבר לא ילדים, אבל לא במקרה הם הפכו להיות האנשים שכל המדינה גאה בהם. הם גדלו אצלכם, והערכים שלהם נוצרו ונוצקו אצלכם, והיום הזה הוא גם שלכם. אלתרמן כתב, עננים על ראשנו, הרוח איתן, המלאכה נעשתה חי שמיים, נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב, ניפגש על המים. קפיטנים, קפיטניות, אני מצדיע לכם. היום אתם מרימים עוגן ויוצאים להפלגת חייכם, אנחנו גאים בכם, אנחנו סומכים עליכם, שתהיה לכם הפלגה מוצלחת. תודה רבה.